שלום וברכה, אנחנו במסכת קידושין דף ל"ח עמוד א'. בפעם שעברה עסקנו, הזכרנו שבני ישראל אכלו את המן עד הכניסה לארץ. הציטוט היה, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה עד בואם אל ארץ מושבת. ומכאן הגמרא הולכת לדון באמת בזמני אכילת המן באומרים. נקרא את זה שוב, שורה שלישית. דכתיב, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה עד בואם אל ארץ מושבת. את המן אכלו עד בואם אל ארץ, על קצה ארץ כנען. אי אפשר לומר עד בואם אל ארץ מושבת, שכבר נאמר על קצה ארץ כנען. ואי אפשר לומר על קצה ארץ כנען, שהרי כבר נאמר עד בואם אל ארץ מושבת. כלומר, לכאורה יש סתירה בפסוקים. לכאורה. מצד אחד כתוב שהם אכלו את המן עד בואם אל קצה ארץ כנען. כלומר, קצה ארץ כנען, רש"י אומר, בערבות מואב ששם מת משה, שהיא ארץ האמורי, ועל שפת הירדן, שהוא קצה כניסת ארץ ישראל. כלומר, משמע שהם אכלו את המן כשהם היו עוד מחוץ לארץ ישראל, עוד בעבר הירדן המזרחי, בארץ האמורי. מצד שני כתוב עד בואם אל ארץ נושבת, כלומר עד שהם כבר הגיעו לארץ שבהם הם הולכים להתיישב, קרי ארץ ישראל. אז עד מתי הם אכלו את המן? לפני הכניסה לארץ או עדיין אכלו בתוך הכניסה לארץ? אומרת הגמרא, הכיצד בשבעה באדר מת משה ופסק מן מלירד והיו מסתפקים ממן שבכליהם עד 16 בניסן. כלומר, החשבון הוא כזה, שמשה רבנו, ברגע שהוא עומד, זין באדר, מפסיק המן לרדת, לכן זה עד קצה ארץ כנען, כלומר, הפסקת המן היא עוד שם, אבל הם ממשיכים לאכול את המן שבכלים שלהם, כן, אנחנו כבר מדברים אחרי הזמן שבו המן מספיק רק ליום אחד, אלא המן מספיק כבר לתקופה ארוכה עכשיו, עד ותוך כדי שהם גם נכנסים לארץ עד 16 בניסן. אומרת הגמרא, תניא אידך, כן, כיוון שאנחנו עסוקים בענייני המן, אז עוד אמירות של תנאים בענייני המן. תניא אידך, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה. כך כתוב, וכי 40 שנה אכלו, ולא 40 שנה חסר 30 יום אכלו. הרי כשאתה מחשב, המן התחיל לרדת בתתוו באייר, והוא הפסיק בתתוו בניסן, הפסיקו לאכול אותו, משהו שזה 40 שנה חסר 30 יום. אלא לומר לך, עוגות שהוציאו ממצרים, טעמו בהם טעם מן. כלומר, גם בחודש הראשון, עוד בטרם ירידת המן, אותן עוגות מצות כילו חמץ שהוציאו ממצרים, טעמו בהם טעם של מן. תניא אידך, בשבעה באדר מת משה ובשבעה באדר נולד. כן, ברייתא נוספת, אמירת תנאים נוספת בענייני המן ובענייני הזין והאדר שהוזכר. אז אומרת הברייתא, בשבעה באדר, זין באדר מת משה, בשבעה באדר נולד. מניין שבשבעה באדר מת? איך יודעים לחשב? כי זה לא כתוב מפורש שמשה רבנו נפטר ב... זין באדר, שנאמר, וימות שם משה עבד השם, וכתיב, היבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, וכתיב, היה אחרי מות משה עבד השם, וכתיב, משה עבדי מת, ואתה קום עבור, וכתיב, עברו בקרב המחנה וצבו את העם לאמור, הכינו לכם צידה, כי בעוד שלושת ימים תעברו את הירדן, וכתיב, והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, צמן 33 ימים למפרע, למדת שבשבעה באדר מת משה. כלומר, החשבון הוא כזה. נתחיל, מה קרה בין מותו של משה לבין הכניסה לארץ? אז מה שקרה זה שמשה נפטר, 30 יום בחרו אותו, הספידו אותו, כלומר, 30 יום יש לנו פה. בתום אותם 30 יום הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע לצוות את עם ישראל שיתכוננו לכניסה לארץ, שיתכוננו במשך 3 ימים, אז זה 33 ימים, ואז מתרחשת הכניסה לארץ.
מה התאריך שנוקב בו ספר יהושע באשר לכניסה לארץ? התאריך הוא והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, כלומר י' בניסן. זאת אומרת, בין פטירתו של משה רבנו לבין י' בניסן אמורים להיות 30 ימי אבלות משה ועוד 3 ימי ההכנה למעבר. אז אם ניקח מי' בניסן 33 ימים אחורה, הגענו לזין באדר, מסתבר שמשה מת בזין באדר. שואלת הגמרא, מניין שבשבעה באדר נולד משה? אנחנו יודעים שהוא גם נולד בתאריך הזה, שנאמר, ויאמר עליהם, בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. שאין תלמוד לומר היום, למה הוא לא אמר, אני בין 120, למה הוא אומר בין 120 שנה אנוכי היום? מה תלמוד לומר היום? באמת שהקדוש ברוך הוא יושב וממלא שנותיהם של צדיקים מיום ליום ומחודש לחודש, שנאמר את מספר ימיך המלא. כלומר, היום הזה בא לבטא שהכל שלם, יום שלם, שנה שלמה, שנים שלמות, 120 שנה בדיוק, לכן הוא גם נולד בזין באדר וגם נפטר בזין באדר. תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, שלוש, חזרנו לנושא הקודם, איזה מצוות קשורות לארץ ואלו אינן קשורות לארץ. אז תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, בן יוחאי אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ ונוהגות בין בארץ בין בחוצה לארץ. כלומר, יש שלוש מצוות, רש"י אומר, חדש ועורלה וכילן. כלומר, חדש הוא סובר שמושבותיכם זה גם חוץ לארץ. עורלה וכילן, אנחנו נראה בהמשך מה מקור הלימוד. מכל מקום רבי שמעון בר יוחאי אומר גם חדש, גם עורלה, גם כליים, למרות שהציווי היה בכניסה לארץ, הן נוהגות גם בחוץ לארץ. והוא הדין שינהגו, כלומר, והן נלמדות בהוא הדין, בקל וחומר, לנהוג אותם בחוץ לארץ. ומה החדש שאין איסורו איסור עולם, ואין איסורו איסור הנאה, ויש היתר לאיסורו, נוהג בין בארץ, בין בחוץ לארץ, כליים שאיסורן איסור עולם ואיסורן איסור הנאה ואין יותר לאיסורם, הם יודעים שינהגו בהם בארץ בין בחוץ לארץ. כלומר, חדש נוהג בחוץ לארץ, למדנו מפורש בפסוק שכתוב ממושבות מושבותיכם. אז זה גם בחוץ לארץ, כל מקום שאתם יושבים. כליים, אנחנו לומדים בקל וחומר. בשלושה דברים כליים חמורים מאיסור חדש. מהם השלושה דברים הללו? א', כליים איסורם איסור עולם, לעומת חדש שכמובן אפשר לאכול אותו לאחר העומר. כליים, מי שאוכל חדש הוא עובר בלאו, מי שאוכל כליים, כליים זה איסור, סליחה, כליים חדש זה איסור אכילה, אסור לאכול אותו. חדש זה איסור אכילה, אסור לאכול אותו. כליים זה איסור הנאה, אסור אפילו ליהנות ממנו, אז כליים חמורים מן החדש. וחדש יש היתר לאיסורו, כלומר יש זמן שבו האיסור שלו נגמר ואפשר כבר לאכול, לעומת כליים של הנצח זה אסור. ולכן אם חדש הוא איסור קל יותר, נוהג גם בחוץ לארץ, אז כליים שזה איסור חמור יותר בשלושה דברים, בוודאי. מוסיף רבי שמעון בר יוחאי ואומר, והוא הדין לעורלה בשתיים. כן, גם עורלה חמורה מחדש, אמנם לא בשלושה דברים, אלא בשני דברים, רש"י מפרט. והוא הדין לעורלה בשתיים, אף העורלה באה בקל וחומר זה בשתי הוכחות. אף על פי שהשלישי אין בה, שאין איסורי איסור עולם, מי הוא איסור הנאה הוא ואין לו יותר בתוך ימי איסורו. כלומר, פירות עורלה בתוך שנות העורלה אין יותר לאיסורם, זה לא שהפירות הללו יכולים להיות מותרים, לעומת חדש שהוא עצמו הולך להיות מותר אחרי הקרבת העומר, ואיסור העורלה הוא איסור הנאה, לעומת איסור חדש הוא איסור אכילה. נכון שאי אפשר להגדיר על עורלה שזה איסור עולם, שהרי בסופו של דבר אחרי 4 שנים אפשר כבר לאכול, אבל בשני דברים זה חמור מהחדש. אז אם החדש הוא יותר קל, אסור גם מחוץ לארץ, קל וחומר שעורלה שהיא יותר חמורה וכליים שהם יותר חמורים יאסרו מחוץ לארץ. רבי אליעזר ורבי שמעון
אומר, רב אליעזר ברבי שמעון חולק על רבי שמעון בר יוחאי, חולק על אבא שלו בנקודה הזאת, והוא אומר, כל מצווה שנצטוו ישראל קודם כניסתן לארץ, נוהגת בין בארץ בין בחוץ על הארץ, לאחר כניסתם לארץ אינה נוהגת אלא בארץ, חוץ מן השמטת כספים ושילוח עבדים, שאף על פי שהצטוו עליהם לאחר כניסתם לארץ, נוהגת בין בארץ בין בחוץ על הארץ. כלומר, בניגוד לאביו רבי שמעון בר יוחאי, הוא סובר שחדש, כליים ועורלה, כיוון שהציבו היה בכניסה לארץ, אז הן נוהגות דווקא בארץ. רק מצוות שהצטווינו עליהן קודם הכניסה נוהגות גם בחוץ לארץ. אומנם גם לרבי עזר ברבי שמעון יש יוצאים מן הכלל. שני היוצאים מן הכלל הם השמטת כספים ושילוח עבדים, שלמרות שהציבו היה בארץ, נוהגים אותם גם בחוץ על הארץ. שואלת הגמרא, השמטת כספים חובת הגופי. אומרת הגמרא, השמטת כספים פשיטה שזה נוהג בחוץ לארץ. לא צריך לחדש, הרי זה חובת הגוף, לא קשור לקרקע. עונה הגמרא, לא נצריכה אלא לכד דתניא. דתניא רבי אומר, וזה דבר השמיטה שמות. בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע ואחת שמיטת כספים. בזמן שאתה משמט קרקע, אתה משמט כספים. בזמן שהיא אתה משמט קרקע, היא אתה משמט כספים. כלומר, לפי שיטת רבי, יש השוואה על ציר הזמן. כלומר, כיוון שיש דמיון בין השמטת קרקע ושמיטת כספים, אז יש גם דמיון הלכתי. בזמן שאתה משמט קרקע, כלומר, בזמן שהיובל נוהג, אז גם יש שמיטת כספים, שמיטת הלוואות. בזמן שאין היובל נוהג, אין שמיטת כספים. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואימה במקום שאתה משמט קרקע אתה משמט כספים, ובמקום שאין אתה משמט קרקע אין אתה משמט כספים. תלמוד לומר כי קרה שמיטה להשם מכל מקום. כלומר, והייתי אומר לאור ההשוואה שערך רבי על ציר הזמן, אז גם נערוך השוואה על ציר המקום. ונאמר, כשם ששמיטת קרקעות אינה נוהגת אלא בארץ, אז אולי גם שמיטת כספים לא תנהג אלא בארץ, הרי הן תלויות זו בזו, כמה שמען, כי קרה שמיטה להשם מכל מקום אפילו בחוץ לארץ. לכן, על אף ששמיטת כספים היא חובת הגוף, היה צד לומר שהיא מדמים אותה לשמיטת קרקעות והיא רק בארץ, כמה שמען שלא. שילוח עבדים חובת הגוף, היא שואלת הגמרא על המקרה היוצא מן הכלל השני שהביא רבי אלעזר ורבי שמעון, שילוח עבדים, ברור שזה נוהג בחוץ לארץ, הרי זו חובת הגוף, לא חובת קרקע. סלקא דאתך אמינא הואיל וכתיבו קראתם דרור בארץ, בארץ אם בחוץ לארץ לא, תלמוד לומר יובל היא מכל מקום. כלומר, כיוון שכתובו קראתם דרור בארץ, הייתי חושב ששילוח עבדים תלויה דווקא בארץ, כמה שמען וקראתם, כמה שמען יובל היא, בכל מקום ינהג היובל לעניין שילוח העבדים. שואלת הגמרא אם כן, מה תלמוד לומר בארץ? אם ככה, אז למה בכל זאת הוסיפו את המילה בארץ בעניין הוקראתם דרור בארץ? בזמן שהדרור נוהג בארץ, נוהג בחוץ על הארץ. אין דרור נוהג בארץ, אינו נוהג בחוץ לארץ. כשאין יובל בארץ ישראל ואין כל דיני היובל, גם אין דין של שילוח העבדים לא בארץ ולא בחוץ לארץ. כתוב במשנה במסכת עורלה, החדש אסור מן התורה. כן, אנחנו ממשיכים באותו נושא, אבל הדיבור עכשיו יעמוד בפני עצמו. למדנו במשנה, חדש אסור מן התורה בכל מקום. כלומר, חדש אסור גם בארץ וגם בחוץ לארץ, המקור מן התורה, מהפסוק כמו שבותיכם. עורלה הלכה, עורלה אסורה גם בחוץ לארץ, הלכה, עוד מעט נברר מה זה הלכה. והכלאיים מדברי סופרים. כלאיים מן התורה היו אמורים לנהוג רק בארץ ישראל, אבל מדברי סופרים הנהיגו אותם גם בחוץ לארץ. שואלת הגמרא, מהי הלכה? מה הכוונה שעורלה נוהגת בחוץ לארץ הלכה? אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכתה מדינה. כלומר, שיטת רב יהודה בשם שמואל, שזה מנהג ישראל. ישראל קיבלו על עצמם מנהג
לנהוג עורלה גם בחוץ על הארץ. זה לא מדין תורה, זה לא גזרה של חכמים, זה קבלת הציבור. ולאמר רבי יוחנן הלכה למשה מסיני. כלומר, לפי אולה, בשם רבי יוחנן, זה הלכה למשה מסיני, זה דין תורה, אבל שהתקבל במסורת למשה מסיני. אמר לאולה לרב יהודה, בישלמה לדידי דאמינה הלכה למשה מסיני, היינו דשן אילן בין ספק עורלה לספק אילן. אומר אולה לרב יהודה, אני, שאני מסביר בשם רבי יוחנן שעורלה זה הלכה למשה מסיני, אז אני יכול להסביר משנה שעוד מעט נראה אותה, שמבחינה בין ספק עורלה לספק אילן, מחמירה בספק עורלה ומקלה בספק אילן, ואני אסביר לך, כי כלאיים זה מדברי סופרים, אז יש מקום להקל בהם, ועורלה, אז הלכה למשה מסיני, אז אין מקום להקל בהם. כן, אבל אתה, עוד מעט ימשיך את דיבורו, אבל אתה איך אתה תסביר את הפער, ובואו נראה את הפער. דתנן, כתוב במשנה. ספק עורלה בארץ אסור. כלומר, בארץ כמובן עורלה אסורה מדאורייתא בפשטות, ספק עורלה בארץ ישראל, אסור כמו כל ספק דאורייתא לחומרא. בסוריה מותר, באותו שטח שנקרא סוריה כיבוש יחיד של דוד המלך וכו', מותר ספק עורלה. בחוץ על הארץ יורד ולוקח, ובלבד שלא יראינו לוקט. כלומר, אם יש שדה שיש בה חלק מהפירות עורלה, חלק מהפירות אינם עורלה, ברור שמי שכותף משם הוא כותף מספק עורלה, אז הדין הוא שהיהודי הלקוח יכול לקנות מהגוי שהלך וכתף מהשדה שלו, ובלבד שהיהודי לא רואה בעיניים שהוא לקט את כנת פעולת הלקיטה. זה מה שנהגו בספק עורלה בחול. לעומת זאת ואילו, לגבי כלאיים במקרה דומה אתנן כתוב במשנה במסכת עורלה, כרם הנטוע ירק, בסדר? כרם הנטוע ירק זה בעצם כלאיים, כרם הענבים, ירקות, כלאי הכרם, וירק נמכר חוצה לו, ויש מחוץ לשדה בסטה כזאת שמוכרים בה ירקות. אז בארץ אסור, כיוון שיש פה ספק, אולי זה נקטף מהכלאיים, ספק בארץ, ספק כלאיים, דאורייתא כמובן לחומרא. בסוריה מותר, בחוץ על הארץ יורד ולוקט, ובלבד שלא ילקוט ביד. כלומר, יורד רש"י אומר, עובד כוכבים ולוקט מן הכלאיים ממש, ומוכר לחבר. כלומר, אנחנו יודעים בוודאות שיש פה שדה שהיא שדה של כלאיים. יכול הגוי ללכת ללקוט ולמכור את זה ליהודי, ובלבד שהיהודי לא יעשה בעצמו את פעולת הלקיטה. אומר אולה, אני לשיטתי שאמרתי בשם רבי יוחנן רבי, שעורלה זה הלכה למשה מסיני, עורלה בחוץ לארץ, וכלאיים זה רק מדברי סופרים, אני יכול להבין את ההבחנה בין ספק עורלה בחוץ לארץ שמחמירים יותר, לבין ספק כלאיים בחוץ לארץ שמקלים. אצלי ההבחנה ברורה. אלא לדידך, אבל אתה לשיטתך שאין הבדל ביניהם, ששניהם זה אותו דבר, קרי, בשניהם זה רק מנהג שקיבלו עליהם ישראל או דברי סופרים, אז מפני או זה וזה יורד ולוקח, או זה וזה יורד ולוקט. לשיטתך צריכה להיות אותה הלכה בין בכלאיים בין בעורלה, או בשתיהם שהגוי ילקוט בעצמו, ילקוט וייתן ליהודי, או שבשתיהם, כן, צריך שהיהודי לא יראה את הלקיטה של הגוי, אבל לא יכול להיות הבדל בין ההלכות. עונה הגמרא, האמר לי שמואל לרב ענן, תני, או זה וזה יורד ולוקח, או זה וזה יורד ולוקט. אומרת הגמרא נכון, שמואל באמת אמר לרב ענן, תני, תשנה במשניות הללו, דין זהה. או בשניהם יורד ולוקח, או בשניהם יורד ולוקט, אבל אל תבחין ביניהם, כי באמת שניהם זה אותה חומרה רק מדרבנן. מר ברי דרבנה מתני לילה כולה, זה וזה יורד ולוקט, ובלבד שלא ילקוט ביד. כלומר, לאור הדבר הזה שזה רק מדרבנן, אז באמת
מר בריידר אבינה, כשהוא שנה את שתי המשנות הללו, בשתיהן הוא שנה את הוורסיה המקלה יותר, זה וזה יורד ולוקט, כלומר הגוי ממש לוקט מהמקום האסור, ובלבד שלא ילקוט היהודי ביד. עד כאן, שלום וברכה.